שניות לסיום המשחק. הנה עוד צליפה, שימו לב לרוב 26-30 של הברית הכחולה שצרף כאן עכשיו 3 פריסביז ברציפות, העלה את התוצאה ל-39-10 בזכות הברית הכחולה. חצי דקה לסיום, 45-13 לברית הכחולה, וזהו חצי דקה האחרונה. האם יהיה כאן רובוט שינסה לפחות לטפס על אחת הפירמידות? Come down to 20 seconds, still with the lead. A red robot, E-Scar trying to climb, and then they come down again. 10 seconds remaining. Spitfire, 26-30. Wow, like a hanging on the wall, front to the full side. נגמר הזמן, ועושה רושם שהברית הכחולה עם רובוט מספר 2630 הצליחה להרים רובוט באוויר. לגבי הברית האדומה אני לא בטוח ש-4586 נמצא כולו באוויר. מספיק שפיסת בר פוגעת בקרקע כדי לפסול את הליכוד, אבל עושה רושם ש-4586 הצליחו להרים אותו באוויר. יפה מאוד. יפה מאוד. אם כן יש לנו כאן 2 רובוטים באוויר, אחד לכל ברית, ונחכה מיד לתוצאות הסופיות. ניצחון הברית הכחולה עם 44-29, זו התוצאה הסופית של המשחק.